זאת מיכל, עובדת בתור כלכלנית. זה ארז, הוא עורך דין. וזאת תמר, מהנדסת. זה מה שהם עושים מ8 בבוקר עד 5 בצהריים. אבל לכל אחד מהם יש גם תחביב. משהו שהם אוהבים לעשות, משהו ששייך להם. האמת היא, כ-80% מהעובדים לא באמת אוהבים את מקום העבודה שלהם. עם זאת, ל100% יש תחביבים שונים לשעות הפנאי. אנחנו כל כך אוהבים את שעות הפנאי שלנו, עד שהאדם הממוצע מבזבז כ6% מההכנסה השנתית שלו על תחביבים ופנאי, כמעט כמו על הוצאות רפואיות. ביובי מבינים את האהבה הזאת. יובי הוא אתר המאפשר לשתף תחביבים, להציע את הכישרון שלכם ולקבל כסף בתמורה. כל מה שצריך לעשות זה לצלם את עצמכם עושים את מה שאתם אוהבים, להעלות את הסרטון לאתר, ואולי תצליחו למכור את מה שאתם עושים או את מה שאתם טובים בו. כך תרוויחו כסף ממה שאתם באמת אוהבים לעשות. יובי, share your hobby.